לפני כמה חודשים נחשפתי לעוולה הזו, לתופעה פסולה שבה מעסיקים גובים חוסרים מהקופה, מכיסן של קופאיות, קופאיות שבאות להתפרנס ומחפשות את העבודה שתתאים להם, צריכות לשלם מכיסן כאשר יש חוסרים בקופה. זו תופעה מכוערת, ומסתבר שמדובר בממש מכת מדינה. העובדים המוחלשים ביותר, אלה שממילא מרוויחים שכר נמוך, עובדים המנוצלים ביותר. תודה רבה לך אדוני היו"ר. הם עובדים משמרות ארוכות, בשכר מינימום, לפעמים בתנאים קשים מאוד. עובדים שמגלים בסוף החודש שסכומים משמעותיים נוקו משכרם, לפעמים מאות שקלים בחודש. ומה הן או הם לא יכולים להתגונן ולא יכולים להתנגד. קופאים וקופאיות נענשים ככה סתם, כי פשוט אפשר. משיכרון של כוח, מכוחניות, מניצול. גם אם נעשו טעויות בספירה, גם אם יש טעויות אנוש, שכל אחד ואחד מאיתנו יכול היה לעשות, באצטלה של חוסרים, כנסות ונזקים. וכל זה, רבותיי וגבירותיי, בניגוד לחוק והחברה שותקת. מדובר באמת בניצול אכזרי של פערי כוחות של המעסיקים לעובדים. אז במשך תקופה ארוכה, העדויות האלה לתופעה הצטברו וההיקף שלה הלך והתברר. ולמרות שהחוק אוסר על גביית חוסרים, רבים מהעובדים לא מכירים את החוק הזה ולא יודעים שניתן לפנות למשרד העבודה כשהם מנוצלים. לפעמים המעסיקים אפילו מגדילים לעשות ומחתימים את העובדים על מסמך שהוא לא חוקי, שבו הם מסכימים להשלים חוסרים מהקופה. דבר שיוצר אצלם איזשהו רושם, מוטעה כמובן, שהדבר נעשה על פי דין. והרי עובד שזקוק לעבודה יחתום על כל דבר שיגידו לו. העוול זועק לשמיים.